טוב, אז היי, uh, אני מען בן ציון, עורכת דין ומגשרת. Uh, בפועל, ב-16 שנה האחרונות, uh, אני עוסקת כמעט ורק בכל עולם האימון. ובחמש שנים האחרונות יש לי גם את הזכות, או אני אגיד, פתחתי באמת uh, קורס, שנקרא קורס לפריצות דרך, ולפני שנתיים הפכנו גם בית ספר לאימון, uh, ויש לי את הזכות להיות שותפה. למאות אנשים שרוצים מה שנקרא לצמוח ולממש את הפוטנציאל שלהם. וכמובן שאם תמצאו ערך בפודקאסט שלנו, אני אשמח שתפיצו את זה הלאה. וממש שתשתפו אנשים שאתם אוהבים אותם, כי גם להם מגיע לשמוע. אז היום יש לי זכות ענקית לארח פה. את לירן קוהנר, שהיא יזמית ויוצרת תוכן ברשתות, והיא גם בעלת מותג אופנה. אז לירני, איזה כיף. איזה כיף להיות כאן. איזה כיף לי. את מבינה כמה כיף לי? זה מרגש ממש, מעייני. איזה כיף. איזה כיף להיות חלק מהדבר הזה, זכינו בענק. איזה יופי. אני אתחיל בדבר הראשון, כי את יודעת, אני פחות, את כבר קצת מכירה אותי, באה מהעולמות האלה. מה זה אומר יוצרת תוכן ברשתות? בואי נתחיל רק למי שאולי במקרה לא יודע, מי את או מה זה? זה אומר שאני פעילה וחושפת את חיי, בעיקר באינסטגרם, גם ביוטיוב, גם בפייסבוק. אבל הפלטפורמה העיקרית שלי זה האינסטגרם, שאני גם מתעדת את החיים האישיים שלי, אבל גם אפשר לראות המון המון שיתופי פעולה עסקיים שאני עושה אה, עם חברות אה, גם בינלאומיות וגם מהארץ, אבל זה תמיד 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 יהיה עם אה, חיבור מאוד מאוד אה, חזק ואמיתי. אה, מותגים שהערכים שלנו אה, חופפים, ו... מה שאת אומרת, שאת לא תעשי כל דבר. בכלל, בכלל לא, ואני פשוט מייצרת תכנים. זה מה שאני עושה, אני קם בבוקר ולוקחת את זה לאן, ש... לאן שהלב רוצה. זה מאוד, אצלי זה מאוד אה, אינסטינקטיבי. זה כן, מאוד זה מדהים, מבפנים. אמרת זה פשוט, ואז חייכתי ואמרתי, את יודעת, מה שלך <coughs> פשוט לאנשים, הם רק רואים מאיפה כל הרעיונות האלה. אז אצלי את... זה ממש מגיע, כאילו, ממש live to take, זה כאילו, כל, כל מה שאני אה, מרגישה עכשיו, זה מה שקורה. זאת אומרת, מאוד קשה לי, אה, ספציפית בעולם הזה, לתכנן מראש. ואני מאוד אוהבת uh, להרגיש, ואז לגרום לדברים לקרות. ובסוף אני גם רוצה להיות הכי שם, ותמיד אני כותבת את זה. הלב שלי על השולחן, גם מי שעוקב אחריי יודע ורואה את זה. אני שם, והלב שלי שם, וזה ביחד, זה אחד. כי אחד הדברים שאת אומרת, אני מביאה גם הרבה מאוד אותנטיות. נכון. נכון? נכון. כי אחד הדברים שלא אמרתי לך, זה... כל האנשים שאני בעצם מבקשת מהם להתראיין לפודקאסט, זה אנשים שלי מייצרים המון השראה. עכשיו, לי וגם לא סתם לעולם כולו. ואחד הדברים שהרי דרך הקורסים, ובכלל אה, אה, בתור שותפה לאנשים שבאמת שמים מטרה לצמוח, אה, אני פוגשת הרבה אנשים, ומאוד מסקרן אותי תמיד להבין מה באנשים כמוך. <אח> כי כשאני אומרת כמוך, את יודעת, יש הרבה. אבל כמוך שבאמת מצליחה, מה שנקרא, טפו טפו טפו, ואת באמת לא עוד מישהי. אז את מישהי שכשאני אסתכל עליה מהצד, את באמת חיה את החיים. <laughs> אז אני ארצה להכיר אותך, ושהם יכירו אותך קצת, איך את חושבת, ומה לדעתך מאפשר לך להיות במקום שאת נמצאת בו. אני כבר אומרת, את לאו דווקא אמורה לדעת, אבל בואי נזרום ונראה לאן זה ייקח. <laughs> טוב? בואי. יאללה, בואי. <laughs> מאיפה נתחיל? <laughs> uh, בדרך כלל כששואלים את האנשים האלה, האלה זה אתם כאילו, שמצליחים, <laughs> uh -huh. um, מה מאפשר להם, הם הרבה פעמים לא יודעים לענות. והם אומרים, אה, ah, לא יודע, פשוט הסתדרו לי הדברים, היה מזל, היה גורל, um, גם המון אנשים שמתעשרים. ועושים הרבה מאוד כסף, זה גם תשובה. שאומרים, זה פשוט הצליח לי. הייתי במקום הנכון, בזמן הנכון. עכשיו אני, מהמקום שאני נמצאת, אני באה ואומרת לו, כשבן אדם מצליח לאורך זמן, לתלות את זה רק במזל או בגורל, אממ, אני אגיד, אממ, זה כמו שאני אגיד את המילה, זה פוקס. Mm -hmm. אבל פוקס לא יכול לקרות כל הזמן. אז כן, אז אני מחזירה את זה אלייך, שאת רק רוצה שאני אקח את זה ממך כרגע, אני רואה את זה. ברור שאת רואה את זה, בואו. אני רוצה קצת שאנשים ששומעים אותנו, הם קצת יבינו ויכירו מה את חושבת, איך את חושבת, מה הערכים שאת חיה לפיהם, ככה כל דבר שעולה לך ו... ונראה, ניקח את זה ביחד. <תק> <תק> זה קטע, כי אני כאילו יודעת ולא יודעת. אני ממש... אני מרגישה שקשה לי לתרגם את זה למילים. אני חושבת, את יודעת, אם אני רגע מנסה לקבל מה, מה אולי אחרים רואים שמשקפים לי המון, שזה מאוד עוזר לי רגע אולי לתמלל את זה, אני חושבת שאני אתחיל במשהו אחד שהוא, לא יודעת למה זה הדבר הראשון שעולה לי, אבל זה משהו שחוזר אליי המון, משהו, באנר... משהו באנרגיה, משהו ב... אני אקרא לזה אנרגיה גבוהה, חיובית, שמחה, איזשהו משהו... אולי ש, שגורם לאנשים אה, אולי לחייך יותר, או אפילו להרגיש קצת פרפרים בבטן, או... נכון שאנחנו רואים מישהו ממש ממש שמח, אז זה, זה משמח אותנו? הם לא רואים, אבל אני רואה שאפילו כשאת מדברת על זה, את מתרגשת, נכון. והעיניים שלך הם קצת עם דמעות. נכון, כי אני כל הזמן נזכרת באחת השיחות שלנו, שדיברנו uh, על המון דברים, אבל אחד הדברים שממש זכורים לי זה על מה, מה הייתי רוצה להביא לעולם. מה, הרי כולנו פה אם מגיעים עם תפקיד. ו ו אם אנחנו מסכימים לראות את זה ככה, נכון, את אם, לא אם אנחנו מסכימים לראות את זה. כולנו מגיעים עם מתנות כאלה אחרות, או שליחות, או ייעוד, נכון מאוד. ואני זוכרת שכשניסינו לפרק את זה ולהבין, כי זה באמת לא פשוט להבין, אז אמרת לי איזה משפט כזה של... שריגש אותי ממש, ש, שאני פשוט רוצה להפיץ אור על אנשים, וזה תפס אותי, כמו שאמרת עכשיו שראית אותי, שהתרגשתי, אז זה פשוט כאילו, זה מילא לי את הלב, והבנתי, וכשהרגשה, וכש, כשאני מכירה, מכירה את ההרגשה הזאת, וזה זה. זה... בדיוק. להכניס <laughs> אותה, <laughs> <laughs> את האוויר הזה, ואת החיוך הזה, ובאמת, באמת, כשאני מצליחה לגעת באנשים, כשאני מצליחה לשמח אותם, כשאני מצליחה לעשות להם גם קצת יותר טוב, אין. אין, אין הרגשה אין, כזאת, אין, אה? אין, אין הרגשה כזאת. אבל תגידי, אני מסתכלת עלייך, ואני גם קצת מכירה אותך, ואני יודעת שאת מגדלת שתי בנות קטנות באופן יחסי. את סופר עסוקה. נכון. את בן אדם מאוד מאוד עסוק, נכון. נכון? יש לך חיים מאוד אינטנסיביים. מאוד. איך את מצליחה, או אני אשאל, את יודעת, הרבה פעמים כשאנשים הם בלחץ, או לא טוב להם, הדבר האחרון שמעניין אותם, זה להפיץ אור. או להיות עבור אנשים אחרים. ואצלך איכשהו, למרות העומס שלך ולמרות החיים שלך האינטנסיביים, את באמת מאוד, באופן מאוד עקבי, מאוד מכוונת שם. איך? זה אין קטע. אין ימים שבא לך להגיד, סליחה כרגע, הצופים, לכו תזדהנו, לא בא לי להיות בשביל אף אחד? אני אגיד לך מה, זה... אני, אני פשוט... אני לא צריכת לחשוב על זה, כי אני מרגישה שזה חלק מהדברים ש... זה הדלק שלי. זה חלק מהדברים ש... אני... אני... אגב, הבנתי את זה אולי הרגע. <laughs> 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 אולי הרגע עלתה פה תובנה <laughs> מדהימה. <laughs> שזה הדלק שלי, זה, זה, זה חזק מהכל. זאת אומרת, קודם כול אני בן אדם שמונע מאהבה. <laughs> אני... אין אהבה אצלי, מגיעה תמיד בכל מה שאני עושה. ואת <laughs> עכשיו... לא מדברת רק כמובן על אהבה רומנטית, בכלל נכון? בכלל לא, אהבה לכל דבר. זה אהבה לחיים, זה אהבה ל, ל, לאנשים, זה אהבה לטבע, זה, אני מונעת מאהבה. אני, אני בן אדם מאוהב, נקודה. מאוהב בחיים, ומאוהבת בחיים, ו, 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 ותמיד, גם, גם תמיד כזה מסתובבת בתחושה של, וואי, תודה. תודה על הכל. וואלה, תודה על הכל, תודה על המובן מאליו, ואיזה כיף. וגם קטע כזה ש... גם הרבה צוחקים, צוחקים איתי על זה ש... תמיד לחפש את הסיבה למסיבה. תמיד, כאילו, למה, למה, למה להשאיר את זה רגוע או סטנדרטי? בואו בוא, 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 בוא נעשה תמיד level אפ בואו נרים, בואו נחגוג. זאת כי יזמית, את יודעת, את, את מדברת ש... על... אבל את יודעת משהו מדהים? כי יזמים בדרך כלל, אחד הדברים שמאוד אופייני להם, זה שהם אף פעם לא מרוצים. <coughs> זה חלק מהמנוע שלהם שגורם להם להמשיך. או חוסר המרוצות הזאת, זו המילה בעברית שאני כבר משתמשת בה המון, אני לא בטוחה שהיא קיימת, אבל גורמת להם לנסות לתקן דברים, לשדרג דברים, לעשות עוד. ואם אני מסתכלת עלייך, אני לא יכולה להגיד את זה, נכון? נכון, נכון. זה מאוד לא אני. מה אני אעשה עם המידע הזה? זה לא מסתדר לי. נכון, אז אולי זה יזמית מסוג אחר. כי, לא יודעת, זה כאילו יזמית של הלב. מבינה מה אני אומרת? זה כאילו משהו אחר. לא, אבל זה מופלא בעיניי. אני גם לא חייבת להבין, אני... זה יזמות של רגש, כי בסוף זה מה שמפעיל אותי. ואם בעצם אנשים עכשיו מקשיבים לך, ומי שלא מכיר אותך, ובואי, מי שלא יודע, את כל כך יפה. אני בפעם ראשונה, מאז שכאבו לי העיניים, להסתכל עלייך זה היה כזה. ואז אני אומרת לעצמי, נורא קל לחשוב שכל החיים שלך היו דבש. ולכן את כל כולך happy happy joy joy. Uh, אבל אני יודעת שזה לא באמת. נכון. אז איך בכל זאת נהיים כאלה? אני אומרת בצורה הכי פשוטה, זאת אומרת, בן אדם עכשיו שומע את מה mm -hmm. שאת אומרת, והוא אומר, אוקיי, לה קל להפיץ אור. היא יפה, אנשים רוצים לראות אותה. איך מישהו לצורך העניין שאין לו את הנתונים האלה, מאיפה הוא יכול ללמוד בכלל? אחד, להפיץ אור. אני לא יודעת, לומדים את זה? אני מעלה, אני יודעת שאני קצת עם מונולוג פה, אבל אני חושבת איתך ביחד. לא, בכלל, קודם כל לשמוע אותך מדברת, חברים, הפודקאסט הזה, זה... כן. אתם לא מבינים מה זה לשמוע את האישה הזאת מדברת, זה... לא יודעת אם אתם יודעים, אבל מה, יאני... היא, קודם כל היא המנטורית שלי, את... מעיין הפגישה אותי עם עצמי לפני uh, שלוש שנים, ו... ואני עוברת תהליך עצום. אני עוברת תהליך מטורף של התפתחות. אני חושבת שזה חלק בלתי נפרד ממה שאת מדברת עליו. אני חושבת שזה קורה ביחד בענק, לא סתם. שזו פעם ראשונה שהסכמתי באמת רגע להסתכל קצת יותר פנימה. כמו שאמרת, בסוף, אם אני מסתכלת על זה, אז כן, אז כן, חיים סבבה, וסטנדרטים, וילדות אחלה, ו... ואף פעם לא... אף פעם לא שנייה עצרתי להסתכל גם... גם על הדברים שקורים לי ועל ההתפתחות שלי, זה שאת אומרת, כן, ואת מפיצה אור, והייתי אומרת לך, סבבה, לא יודעת, זה מה שאני אוהבת לעשות, זה לא. אבל בראייה קצת יותר עמוקה ורחבה, אני um, חושבת שכל התהליך הזה שאני עוברת, הוא, הוא, הוא קשור אחד בשני. זה כמו... זה מגיע ביחד. ו, וההבנה הזאת שיש לי פה איזשהו תפקיד, ויש לי פה איזושהי שליחות, רק מעצים את הדבר הזה יותר. זה רק נותן איזה כאילו, ברגע ששמנו על זה את הפוקוס, איך את תמיד אומרת? אם נשים את... נס, ברגע שנשים את הפוקוס על משהו, זה מה שיגדל. נכון. אם אני שמה את הפוקוס כל היום על הטוב, וככה אני. מה זה על הטוב? על השמח? על ה... על ההודיה? על ה... אז זה מה שגדל. כי מאוד מאוד קל לי, גם בחיים שאני חייה ובאינטנסיביות שאני חיה, וזה לא פשוט, לרצות גם להיות האימא הכי טובה שאפשר, ולרצות להספיק את הכל, והזוגיות, והכל... באמת, זה יכול להיות. נכון, ו... ולא נשכח שאנחנו חיים במדינה שבה כל הזמן מאמנים אותנו להמון מתח. להמון מתח. וה... וגם להיות כל הזמן בחוץ, מבחינת האנשים, מבחינת רבע מיליון אנשים שעוקבים אחריי כל יום. מטורף. זה... מטורף. זה, זה קש... אם אני לא אשים את הפוקוס על הדבר הזה, על ה... על, על השמחה, על הטוב, על, על זה שאני... מה שאני באה לעשות כאן זה כדי לגרום, לא יודעת, לגרום לך לח, לחייך יותר ולגרום... אני על... אגיד את זה אפילו מעולמי יותר בקטן, אבל את אומרת בעצם, זה ממש לא הכל לוי דווי. את באה ואומרת בסוף, כן, אני בן אדם כמו כולם, אבל אני בוחרת לשים את הפוקוס שלי על מה אני רוצה לתת. נכון. כי, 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 כש... <laughs> כי כשבאתי להגיד את זה, אני אגיד את זה מעולמי. לפעמים אני באה ועומדת מול קהל, ולפעמים חמש דקות לפני זה, היה לי אה, שיחת טלפון לא כיפית, עוד דברים שלא חסר, שאני במתח לגביהם, זה לא יהיה שוקינג. ואז אני צריכה רגע לבוא, ומה שנקרא to deliver. זאת אומרת, באמת, והיכולת שלי במקומות האלה זה לנשום ולהתחבר לחומרים שאני רוצה להעביר. ואז אם הפוקוס הוא לא עליי, אז אני גם אשרת את כולם הרבה הרבה יותר טוב. נכון. אז במילים אחרות, זה מה שאת גם אומרת. נכון. וגם אמרת קודם, שגם הבנת עכשיו, שזה גם מה שנותן לך יותר דלק. חד משמעית. Okay? אוקיי? לא ולמי זה... שלא מבין את המילה דלק, <אח> אז הרבה פעמים אנחנו מדברים גם בקורסים, שהשאלה אם אנשים מגיעים למה שהם רוצים, תלויה בזה שדבר ראשון הם ידעו מה שהם רוצים. שזה כל כך, כל כך חשוב. לדעת מה אנחנו אחד רוצים. אחד הדברים הכי חשובים ש... אה, עוד מהקורס הראשון של פריצות דרך, זה היה כמו... וואו, כמו לראות את האור. זה לא, זה לא ברור. זה כל אנשים... כך לא ברור. אנשים מוכנים <אח> חיים שלמים. לגמרי. לא להכיר את עצמם, לא לברר <אח> בכלל, <אח> בכלל <אח> מה הם באמת רוצים, או... לחשוב שהם רוצים המון דברים, כי פעם הם רצו, וזה בכלל לא רלוונטי להיום. רק הרגע הזה, של... ש, שלי כ, כבת אדם, שלי כלירן, לעצור, ולהגיד, רגע, איזה ענק זה? איזה ענק זה? שנייה, להסתכל, לעצור ולהגיד, רגע, מה אני רוצה? מה אני באמת רוצה? אם הייתי יכולה לעשות עכשיו הכל, כל דבר בעולם, מה אני הכי רוצה? שאלה מדהימה. זה, זה, זה נראה, זה, זה נכון, זה כאילו... זו שאלה מדהימה שאני המון פעמים אומרת לאנשים, יש לכם את כל הכסף שבעולם. לעולם אתם לא תצטרכו לדאוג יותר לכסף. מה אתם עושים מחר בבוקר? אני חושבת שאולי 70% מהאנשים לא יודעים לענות על זה. אני איתך לגמרי. וזה... אבל בשביל זה אנחנו מזמינים אותם לקורסים. <laughs> לגמרי, <laughs> לגמרי, וזה, וזה עבודה. נכון. וזה... ורק הדבר הזה, רק הבהירות הזאת, ש, שנכון, שלפעמים גם לי אין את הבהירות, אם אני עכשיו מסתכלת ורוצה רגע לחלום את התמונה הגדולה, וזה, ולמדתי להבין שזה גם בסדר. שהבהירות יכולה להיות רגע אולי בדבר קטן, שהתפתח לדבר גדול יותר, אבל איזושהי בהירות. נכון. נכון, וזה בסדר שהיא תיקח זמן עד שיהיה לנו אותה, אבל להבין שאנחנו, אני אגיד אנחנו חייבים, או אנחנו זכאים, רגע לזמן איתנו, עם עצמנו, כדי להבין. והרבה מאוד מאיתנו, כמו שאת אמרת, אתה זרקת 70 אחוז, חיים חיים שלמים שמתעסקים ברצונות של אנשים אחרים, ואז הם הרבה פעמים גם אין להם ברירה אלא להתאים את עצמם, מה שנקרא לרצונות שלהם, והם בעצם חיים חיים של אחרים ולא את החיים של עצמם. ואז לא... אני גם אגיד שהרבה פעמים הם גם מאוד כועסים, והם גם לא מבינים בכלל למה הם כועסים, אבל כשבן אדם הוא מרצה. והוא חי את הרצונות של אחרים, אז הוא הרבה פעמים גם נחנק. אז מהחוויה האישית שלי, כבן אדם מרצה, שאני מנסה להשתחרר מה, מהדפוס הזה, שלא ידעתי בכלל שאני בן אדם מרצה, שזה בכלל מדהים. מי ידע שאני בן אדם מרצה? לא היה לי מושג. עד שפגשתי את מעיין. ואז הבנתי המון דברים. ואז מה את אמרה לך? את זוכרת? הייתי בהלם, לא הבנתי על מה את רוצה. לא הבנתי על מה את מדברת בכלל. אני זוכרת. איזה מין בן אדם... מה? נכון, בחדר הקטן אצלי במשרד. נכון. ואני רוצה לאלה ששומעים עכשיו, שתדעו שיש הבדל מאוד גדול בין ריצוי לנתינה. כי את בן אדם סופר סופר נדיב. את כל הזמן בנתינה. אבל בנתינה יש לנו בחירה. לפעמים נכון. בא לנו לתת, לפעמים לא בא לנו לתת, לפעמים בא לנו לענות למישהו, לפעמים לא, יש בחירה. ריצוי, מאחר והוא בא מאנרגיה של פחד, כי אם אני לא אעשה את מה שרוצים, יכעסו עליי. לא יאהבו אותי. נכון מאוד. וזה מאיים עלינו הרבה מאוד פעמים. אין לנו בחירה שם. נכון זאת אומרת מאוד. אנחנו לא צריכים לבחור, כי אנחנו כל כך... כי הריצוי משתמש בנו. שני דברים אנחנו צריכים... בשביל להשיג מה שאנחנו רוצים. אחד, את הבהירות, ואז דיברנו על הבהירות, mm -hmm. שתיים, זה כמה דלק רגשי. יהיה לנו מול אתגרים ודברים שלא ילכו כמו שאנחנו רוצים. כי לרובנו דברים לא אמורים ללכת כל הזמן כמו שאנחנו רוצים. לגמרי, אני אספר רגע על חוויה קטנה, ממש איזה, אולי, אני לא יודעת אפילו איך זה יישמע לכם, כי העולם הזה של, ה... של המדיה ושל ה... הוא באמת מאוד מטלטל. זאת אומרת, יש... נכון שאני תמיד מנסה לשים את הפוקוס עליי ועל מה שאני מביאה והכל, אבל אין מה, בסוף אני שידור צפייה להמון אנשים שמתחברים אליי באיזשהו אופן. והייתה כזאת גם איזושהי תקופה כזאת שהרגשתי שאני, אני, הרי אם אני צריכה, אם אני עובדת עם מותג מסוים, שהוא צריך לקבל ממני גם בסוף היום את הפלט של הצפיות, של התגובות, של המכירות, בסוף זה עבודה. והרגשתי באיזשהו שלב מסוים חוסר נוחות כזה גדול, כי פתאום הייתה ירידה בצפיות ושינוי באלגוריתם, והרגשתי איך זה חונק אותי. הרגשתי איך אני לא... אני באמת... איך אני ממש נבהלת. נבהלת, מתעוררת בלילה מהבהלה של מה קורה. לא מצליחה, לא הצלחתי, לא באמת, לא הצלחתי להחזיק את הדבר הזה. זה היה, הרגשתי שזה מנהל אותי. כי ממה חששת? זאת אומרת, בזמן אמת, כשזה מה שאת חווה, מה הפחדים שם? כי לכולם מבחוץ, את יודעת, אתם בכלל לא יכולים לחשוב שיש משהו שמפחיד אותך. אז דווקא אני רוצה שאנשים ישמעו את זה ממקום, כי אני יודעת כמה את אנושית במקום הזה. הכי אמיתי? כן. שהיה הייפ. איתי עליי, וזהו, וזה עבר, כמו הרבה דברים שקורים, שכאילו, זהו, מיציתי את ה... את רגע התהילה שלי, במרכאות. שזה, שזה הבנה פתאום מאוד אה, מבהילה. מאוד. כי, רגע, איך, בעצם, בעצם, שזה לא נכון, חברים, <laughs> אני, <laughs> אני, אני, אני תלויה בקהל שצופה בי, אבל, מה היה אני? מזכות הקורס המדהים שאני... שאני. לא, אבל, אבל אני אעצור פה, כי מה? את תפסיקי לפרגן לי כל כך לא, הרבה, אני כאילו, עד... כאילו חבר תמשיכי, חבר אבל חבר מהמקום מה, מה הברור, את יודעת... חבר'ה, חבר'ה, מה לעשות, אני, אני לומדת יודעת, את, את כל כך הרבה דברים שזה אמת. ואת האמת. מדהימה, אבל בסוף, <laughs> אני תמיד אומרת שאני יכולה להראות <laughs> דרך, ואני יכולה להגיד דברים, אבל יש מי שבוחר לקחת, <laughs> ואת... <laughs> ואת äh, באת לשתות כל דבר מלכתחילה, אז... אז תמשיכי רגע, את עוד פעם ואומרת, ראיתי מה זה עושה לי. וואו. ראיתי לי, עד כדי כך שאני לא ישנה טוב בלילה, שאני פתאום נבהלת, ופתאום אומרת לעצמי ב-Worth Case scenario, מה שנקרא, בואנה, יכול להיות שהרגע התהילה שלי עבר. נכון. ואז מה את עושה ברגעים האלה? וחשוב להבין שאם דיברנו קודם על פוקוס, זה היה, הפוקוס היה על זה. ממש, ממש ברמת כמעט אובססיבית. הפוקוס היה על זה, על הבחוץ, על כמה צפיות, אם השתנה משהו, מה קורה באלגוריתם היום, יואו, ואני צריכה לפלוח את התוצאות, וזה לא מה שאני אוהבת. ושזה גם בטח משפיע על פרנסה, מן הסתם, נכון? זאת אומרת, יש לזה הרבה השלכות. ברור שיש לזה השלכות, זה גם, גם מרגישה חוסר נוחות מאוד גדולה מול לקוחות פתאום. לא, לא דברים שאני רגילה אליהם. עד שעצרתי, אמרתי, רגע, רגע, עצרי הכל, עצרי הכל. מי זה מעניין בכלל? הכל בסדר, תנשמי. ואז, כמו קסם, כמו קסם, אני לא יודעת להסביר לכם את זה, זה יישמע לכם אולי באמת כאילו... אבל זה לא. <laughs> זה כל כך אמיתי. <laughs> זה כל כך אמיתי ששינית את שיניתי הפוקוס. שיניתי את הפוקוס חזרה אליי, ולמה שאני מביאה, ולערך שאני נותנת. ופשוט... זהו, זה מה שהייתי צריכה לעשות. לי זה מאוד קל להסביר להם, <אז>... כי כל פעם שאנחנו באמת מאמינים למחשבות מסוימות, זה הכוונה לשים פוקוס, לתת כוח למחשבות מסוימות, כמו לדוגמה, עבר לי, עבר לי רגע התהילה. כל פעם, ואז המשמעות של זה, אם עבר לי, אז אני כבר אף פעם לא אהיה יותר כמו שאני עד היום. כל פעם שבני אדם יאמינו למחשבה הזאת שהם כבר לא יהיו מי שהם רוצים להיות, או שזמנם עבר, הם חייבים להיות במה שנקרא תודעת סבל. <מח> והתודעת סבל באה לידי ביטוי פיזית, בגוף. ולכן את מדברת על זה שאת תתעוררי בלילה. ממש. כי יהיה מתח, כי יהיה קיבוץ, כי זה תמיד הולך ביחד. ואת אומרת, וכשהסכמתי... לבחור לא לשים על זה את הפוקוס, את יודעת נגיד להגיד לאן לקחת אותו? כי התחלת להגיד, התחלת לשים פוקוס עלייך, מה הכוונה? על, על, על אמרתי, אוקיי, okay. לי זה לא משנה אם את הערך של, שבי, אם את ה... אני אקרא לזה אור, אוקיי? זה אולי, אני... קשה לי להגיד את זה. זה מעניין שאת זה, אני רואה. כאילו לא נעים לך להגיד את המילה אור, אבל זה מה שאת. כן. את מפיצה אור. לא, זה לא מרגיש לי נוח, אבל... אנחנו נתאמן על זה, שתרגישי יותר בנוח. אבל כן, את עצמי. זה באמת משנה לי אם אני מביאה את זה ל-250 אלף אנשים, או ל-20 אלף, או ל-50 אנשים. או למיליון מחר. או למיליון מחר. זה לא. כי אמרתי לך, כי מספיק לי בן אדם אחד, אחד, שהצלחתי לגעת בו, זה... אז על זה. זה היה באמת רגע מכונן עבורי. כי את אומרת, החזרתי את הפוקוס אליי ולעשייה שלי ועל הרצון שלי להיטיב עם העולם. בול. ולהשפיע. ו וזה, ולא, וזה בפועל... ולא, ובפועל, את אומרת, זה גם הוכיח כן, את עצמו. כן, ובפועל זה הוכיח את עצמו. מדהים. כן. מדהים. מדהים. איזה זכות. ממש. איזה זכות. <אח> תגידי, ואני יודעת שזה... אני, אני ככה חושבת על האנשים שמקשיבים לנו. ואני כן רוצה לשאול אותך, או לבקש ממך, כמה טיפים לאנשים ש, שקשה להם, לאנשים שאין להם מושג אחד אה, עם איזה מתנות הם באו לחיים האלה. אה, או אני אגיד, את יודעת, אני שומעת, ובטח גם את, אה, שבעולם של הקורונה, נכון שאנחנו... את יודעת מה אנחנו יודעות, אני באה להגיד אנחנו לקראת הסוף, אבל מה אנחנו לא יודעות, כמובן, כפי שאנחנו נמשוך לקראת הסוף. אז אנחנו בגל השישי, השביעי, ואצטרה. אז אני ככה חושבת איתך, מה באמת הדברים בעינייך שהם יותר חשובים בחיים? שאם הם מקשיבים לנו, על מה באמת נכון להם לשים את הפוקוס? בשביל להרגיש יותר טוב. כי אני כל פעם בכוונה מקשה עלייך, במקום נקרא באמת, כי זה כל כך קל לראות אותה, ולהגיד, טוב, היא יפה, הכל קל יש לה, בעל מהמם, יש לה משפחה מהממת. אנחנו הרי כל כך קלים בלעשות את זה, נכון? Mm -hmm. להעצים ולהדיר מישהו אחר שהכל קל לו, ולנו קשה. אז מה, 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 מה זאת עושים? זאת שאלה, זאת שאלה שאני אפילו לא, לא יודעת איך להתחיל לענות עליה, כי אין לי מושג מה להגיד. ואני מחזירה את השאלה אלייך, באמת. אוי, הולך להיות פה מאוד מעניין. אני מחזירה את השאלה אלייך. נהיה לנו חם? כן, כן. את אומרת בעצם, אני אפילו לא יודעת באמת מה להגיד, כי מה שאני עושה, אני עושה באופן כל כך טבעי. שאני לא תמיד יודעת לתת לו שם או לדבר אותו. אבל כן דיברת על היכולת שלך לראות את הטוב. נכון. עכשיו לרא... גם פה יש אנשים שחושבים שנולדים ככה. לא, זה לא, לא נולדים ככה, וגם אני אגיד, אני אגיד עוד משהו. גם לא גדל, זה גם לא קשור לצורך העניין לאיזה בית גדלים בו, או איזה חינוך קיבלנו, לא תמיד. באמת שלא תמיד, זה איזושהי בחירה. ש... אני חושבת שאיזושהי בחירה שמלווה אותי, אני לא אפילו הולכת לא להגיד את זה, להסכים לחוות, או להסכים... להסכים לכל מיני דברים שמגיעים אלינו, ו... ו... נגיד אצלי, אני, אני לרוב אהיה מאוד חיובית לגבי דברים. באופן טבעי. אני לרוב אהיה מאוד חיובית לדברים. אם תקחי את אימא שלי למשל, היי, אימא, אם את מקשיבה את זה, אני רוצה לתת אותך כדוגמה. לא, אז היא מאוד זהירה, יש משהו מאוד זהיר. ואם אני אומרת לה, יאללה, אמא, בואי נטוס עכשיו לסוף שבוע ביוון. לא, מה פתאום? מה עכשיו את עושה יוון? מה הקשר? יש לי עבודה ויש לי... ואם תגידי לי, יאללה, בואי נטוס אני אגיד יאללה, בואי, בואי, בואי נעבור את המזוודה, קדימה. מתי? באיזה שעה טסים. מדהים. מדהים, כי את אומרת פה, זה בכלל לא המודל שראיתי. בכלל לא. להפך, אבל משהו בי... יודע להגיד כן. נכון. כן, להזדמנויות לי שקיימות בחיים. נכון. למרות, אם את זוכרת, אין לי מושג. שהתייעצתי איתך, אני התחלתי להנחות עכשיו פאנל בתוכנית בוקר. איזה יופי. ברשת, כן. שזה מאוד מאוד מרגש, שזה בסך הכל השבוע השלישי שאני עושה את זה, אבל זה היה גם איזשהו רגע מכונן עבורי. צפרי. כי קיבלתי את ההצעה הזאת. Ee, הסוכנת שלי התקשרה אליי ואמרה לי, תשמעי, מאוד מאוד רוצים אותך בפאנל של, של תוכנית הבוקר החדשה, שתביאי את עצמך בפינה של תרבות שאת כותבת, שאת אחראית עליה. מאוד התרגשתי לקבל את, ה... את השיחה הזאת, כי זה באמת כבוד מאוד גדול. באמת, זה אפילו היה, אם תגידי כן, את שם. זאת אומרת, הם באמת באמת הוצאו אותך. באמת רצו אותך. באמת. ואז אמרתי אוקיי, אני אחזור אלייך. וידעתי, ידעתי, בא, בא, באותו רגע שניתקתי, עם כמה שכאילו, יכלתי רגע להגיד, יואו, איזה מגניב, איזה יופי, באותו רגע אמרתי, אני לא עושה את זה. לא עושה את זה בשום צורה, זה לא... מה, מה הקשר? קודם כל, מה הקשר? זה לא מה שאני רוצה, כל כך טוב לי במה שאני עושה. אני מאוד אוהבת את העבודה שלי, אני מרגישה שאני במקום מדהים מבחינת קריירה, ואני מרגישה ש... גם כאילו... איך אני אעשה את זה? הבנות שלי, יש לי שתי בנות קטנות, בת שנה ובת שלוש וחצי, ואיך אני אשאיר את גיא איתם שלוש פעמים בשבוע. כי ושבוע. במילים אחרות, מה שהם לא יודעים זה שזה דורש ממך לצאת מהבית מאוד מוקדם באופן יחסי. זה דורש ממני חסי. ממש, והבקרים אצלנו מאוד אינטנסיביים, גנים, וגיא הוא גם בן אדם עובד ויוצא מהבית מוקדם. יש פה איזשהו מקום שאמרתי, <laughs> לא, זה לא... רעיון חמוד להשתעשע איתו, אבל זה לא... זה לא... גם אני לא רוצה את זה, זה לא, מה הקשר, כאילו, טוב לי איפה שאני אומרת, נמצאת. כשאת אומרת מה הקשר, <laughs> למה את מתכוונת? מה כאילו הקשר? כאילו מה... איך זה משתלב בחיים? איך זה משתלב בחיים? למה להפריע למה שקורה עכשיו? זה הכל מעולה, הכל מדויק. מה אני עכשיו צריכה להפריע לתזוזות, כאילו? לא. היו לא. <laughs> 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 שתי שיחות, אחת עם uh, לי כחברה שלי. שסיפרתי לה את זה באותו ערב שקיבלתי את השיחת טלפון. אמרתי לה כן, וקיבלתי את השיחת טלפון, ולא יודעת, לא, לא נראה לי שאני אעשה את זה, כאילו... לא נראה לי. ואז היא עליי, היא לי, למה לא? אמרתי oh, תדע... לה... כי בגלל שאחת, שתיים, שלוש, ארבע, בגלל הילדות, ובגלל מה קשור, וכאילו, מה אני צריכה טלוויזיה עכשיו, מי רוצה לקלט טלוויזיה ותוכנית בוקר, ואני צריכה לכתוב את כל התוכן, את יודעת כמה העבודה זה לכתוב את כל התוכן? כן. ולקום ממש מוקדם. אולי זה הדבר הכי שאני יודעת בגדול. ולקום כל כך מוקדם, ו אז <laughs> מסתכלת <laughs> ואומרת לי, תגידי, מה יש לך? זה כת... את אוכל... <laughs> באמת? לא, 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 תגידי את המשפט, את אוכלת את זה בלי מלח. את אוכלת את זה מלח. הצניעות שלך פשוט גורמת לך לזלוע את המילים הנכונות פה, כן, אני אעזור לך. זה קטן עלייך, את לא רואה את זה ממטר, את הולכת לעשות את זה כל כך טוב, וברור שאת עושה את זה. קודם כל, זאת היא. איזה ליקי. זאת ליקי. איזה ליקי. זה מרחב הכי מאפשר. הכי... כן, אבל את יודעת, גם לבחור חברים נכון. זה משהו שאנחנו, את יודעת, שנראה נכון. לך מאוד טבעי, אבל גם את זה. נכון. אנחנו... Uh, שזה גם משהו שלמדתי בתקופה, בתקופה הזאת, בא... עם ההתפתחות שלי, לבחור את מי שנמצא סביבי. מדהים, uh... חכי, אני עוד okay, רגע הולך okay. לדבר okay. איתך על זה, אז, חכי. Uh, אז בהמשך לסיפורנו, אז uh, בעצם... היא אמרה לי למה לא, וכבר... ככה זז בי משהו, ואמרתי, טוב, נו, זאת לי כי את יודעת, היא... הכל אצלה, למה לא? למה... הכל אצלה, ברור שכן. זה כן, הכל אפשרי. הכל אפשרי, הכל... כן, זה המרחב שלך, אני שומעת. ואז, ואז דיברנו, וככה התייעצתי איתך גם. ו... ואחרי השיחה הזאת, הבנתי משהו שגרם לי פשוט <laughs> לשנות את כל צורת החשיבה שלי בנוגע לדבר הזה. כי הבנתי... שאם אני, וזה מצחיק שאני כל הזמן חוזרת לפוקוס, אבל זה כל כך חשוב, זו נקודה כל כך קריטית עבורי לפחות. ואני חושבת שיכולה להיות קריטית עבור כל כך הרבה אנשים, ואני גם, אח ואני גם תכף אסכם ואגיד שכשהעליתי את זה לאינסטגרם, גם המון אנשים כתבו לי שהם שאבו מזה השראה, ותכף אני אעשה את ההשלמה לזה, אבל כשבחרתי רגע לעצור ולא להסתכל על... התירוצים, <laughs> ולהחליט <laughs> כמה דברים. אחד, שכדי לגדול אני חייבת לצאת מאזור הנוחות, ושאת הפוקוס אני שמה לא על התוכנית בוקר, זה לא האישו פה, אני שמה את הפוקוס על ההתפתחות שלי. ההתפתחות שלי מגיעה בכל כך הרבה רמות, בכל כך מלא אופנים, וזה כאילו... <laughs> איזה, איזה, איזה צר הסתכלתי על זה. איזה צר הסתכלתי על הדבר הזה כ... אם לעשות את התוכנית בוקר או לא לעשות את התוכנית בוקר. וזה כל כך מרגש אותי שאני אומרת את זה עכשיו, כי זאת הבנה מופלאה. ממש, את לא יודעת כמה אני התרגשתי עכשיו. זאת הבנה מופלאה עבורי, כי... היי. כי זה את... עוד <laughs> חלק במסע ההתפתחות. במילים ש... אחרות, את אומרת, זה כבר לא היה הפוקוס הוא על התוכנית, על הלקום בבוקר. כן. כי אז, אוקיי, זה כמו בן אדם, זאת אומרת, לא שמתי את הפוקוס על 100 מטר של ריצה. הסתכלתי רגע על המרתון. על המרתון האישי שלי, על הר... של ההתפתחות, של הצמיחה. נכון, נכון, זה מה שאת באה נכון. ואומרת. אומרת, אני מתרגשת מזה, כי זה אחד, אנחנו מתרגשים בטח, כי זה באמת נוגע בנו, כי, זה, כי זאת כי, האמת שלנו. כי אני שלנו. לוקחת את זה לכל תחומי החיים שלי, את מבינה מה אני אומרת, מה היה אני? זה זה רגע מלהסתכל על הדבר הזה, שאין מה לעשות, משאיר אותנו בתוך, <laughs> בתוך האזור הזה שאנחנו, אין מה לעשות, הוא כל כך נוח ונעים לנו, ואני באמת מאמינה לעצמי שאני אומרת... טוב לי מה שאני עושה עכשיו, ממש טוב לי, ממש נעים לי, ממש... אני אוהבת את מה שאני עושה, למה אני צריכה לחפש עוד דברים? אבל ברגע אחד, ברגע שהבנתי שזה חלק מההתפתחות שלי ואין לדעת בכלל לאן זה ייקח אותי, אין לדעת מה יקרה לי בדבר הזה, מה אני, מה לירן תקבל מהדבר הזה, לאן אני אצמח, איפה החלומות שלי יהיו אחרי שאני בכלל אנסה, זה שינה את הכל. זה שינה לי את כל הראייה שלי. ואחרי זה סיפרתי על זה באינסטגרם, וכמות התגובות שקיבלתי על זה, מאימהות שצצו להן ממש, הרי אנחנו פתאום, אנחנו חיים, ואז פתאום יש איזה, נכון, כל מיני ניצנים כאלה של דברים שאנחנו יכולים להחליט שאנחנו רואים אותם, ואנחנו יכולים להחליט גם שאנחנו לא רואים אותם. ופתאום, רגע, להסכים לראות, ולהסכים גם להגיד, וואו, זה חלק, זה חלק מההתפתחות שלי, זה חלק מהגדילה, אני אסכים לזה. אני קודם כל אסכים לזה, ואז נראה מה יהיה. במילים אחרות, אני קודם אגיד כן, ואחר כך דברים יסתדרו. כן. ו... או אחר כך אני אבחן אפילו מה הולך בדיוק, לקרות. בדיוק, כי גם... שזה מדהים הרי מה שאת באה ואומרת, תחשבי על זה. זאת אומרת, לפעמים החוכמה היא גם לדעת להגיד כן, ואז לאפשר לדברים לקרות. נכון. אנחנו מטבענו כל כך מחפשים זה... את, ה את הוודאות הזאת ולדעת איך זה יהיה ומה, זה, ומה יהיה. ואני באמת, היה לי קשה, ההחלטה הזו, להתקשר אליי ולהגיד, אני עושה את זה. הייתה לי מאוד קשה. אני זוכרת. אבל כשה... ה ה ה כשהראש שלי היה במקום ה... האחר הזה, קשה לי אפילו לתמלל <כן> את זה. הגדול יותר, אני אומרת, את הראייה הרחבה יותר. ממש, כי ממש, זה, תחשבו פיזית, הסתכלתי על זה כאילו בשתי... מצומצם, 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 ספציפית על התוכנית בוקר, שדרשה ממני מלא דברים, ומונעת ממני במרכאות מלא דברים שאני רגילה אליהם, אם זה האימונים שאני מאוד אוהבת לעשות בבוקר, אימוני כושר, או הבנות שלי, שזה יכול להיות שאני לא אהיה איתם שלוש פעמים בשבוע בבוקר, פשוט... הרחבתי את הראייה ואמרתי, פאק את, זאת אני! זה, זה, היי, תסתכלו שנייה, ת, ת, תסתכלי רגע, אין לדעת מה יקרה, את יודעת מה? וגם אם תנסי לעשות את זה חצי שנה, ותגידי, אני מתרכזת בגדילה שלי עכשיו חצי שנה, נותנת בראש. ואחרי זה תחליטי שלא? וואלה. אז לפחות את כבר יודעת מה לא עובד לך. אני גם לומדת מה לא עובד לי, וגם אני ממש מפתחת אצלי... היי, hey, אני, אני כל יכולה. חבר'ה, קודם כל, שתדעי שאת כל יכולה. שבעיניי את רק התחלת. אני יודעת לאן, אני יודעת. אתם יודעים מה, אני גם לא יודעת, כי אף אחד מאיתנו לא יודע. אבל באינטואיציה שלי, איי, את אינטואיציה. שמעתם? שמעתם את הנשימה הזאת? אז אני חושבת שזה באמת מסר... Okay. אני רוצה שתהיה שזה מסר מדהים, ואת המון מדברת פה באמת היום על פוקוס ובחירה, והמון פעמים אנשים, את יודעת איפה שהם נופלים בזה, זה הם נגיד, אה, הם אומרים, אבל אני לא, לא יכול להתכחש למשהו. הם מדברים על זה שהם צריכים להיות מאוד מציאותיים, והם חושבים שהם לא יכולים לבחור להתמקד במשהו שנותן להם כוח. והמיקוד שלהם, והם אומרים לי, אבל מה, אבל זאת האמת, יש פה בעיה, אז למה שאני לא אתמקד בה? והם לא יודעים שאנרגיה שווה תמיד מושכת עוד ממנה. זאת אחת אומרת אחת. שכשאני מתייחסת ומסתכלת על הקשיים ועל הבעיות ועל אנרגיית הפחד, אין לי ברירה אלא לקרב אליי עוד מאותה אנרגיה. אז לא, אז לפעמים זה לא להיות מה שנקרא, הרבה פעמים אנשים אומרים, אני אהיה בת יענה, אני אעצום את העיניים, אני לא אראה את כל הבעיות. <אח> כן, התשובה היא כן. תסכימו לשים את הפוקוס על, על מחשבה. תנו כוח למחשבה שנותנת לכם כוח. ממש ככה. גם, גם, אם כרגע היא נראית לכם אפילו קצת מגוחכת. כי מהמקום הזה, אם כל פעם אנשים יבחרו לשים, לתת את הכוח למחשבות שנותנות להם כוח, מה שיקרה זה שיהיה להם יותר ויותר כוח. ואז איכשהו דברים מסתדרים. אבל זה לא הדברים מסתדרים כי אנחנו לא מטפלים בהם בכאלה, את יודעת, כי mm -hmm. המוח אישה אומר, בסדר, נו, בטח דברים יסתדרו. Mm -hmm. מה, זה לא עובד ככה? אז לנשום רגע ולהבין שככל שבן אדם בוחר, אפילו ללמוד להגיד כן להזדמנויות, האיך זה יקרה כבר יגיע. וגם רק הלהגיד כן, זה כבר נותן המון. רק זה, רק הדבר הזה, הוא כבר מגדיל. <laughs> הוא כבר כאילו... לגמרי, <laughs> את יודעת? רק זה כבר מגדיל אותנו. את יודעת ש... עצמנו. ש... שאת מכירה מן הסתם, <coughs> את יעלי קפילוטו, ברור. שהיא כמובן מנהלת העמוד שלי, והיא גם עובדת איתה yeah, כך, שלי, לגמרי. ברור. אז כשהיא פנתה אלייך, אה, נכון, והיא הציעה נכון. לך בפעם ראשונה לעשות את הקורס, <coughs> היא פנתה נכון. לעוד. ומה שובך ביכולת, אני תמיד אומרת, אה, אחד שלא סתם הגעת כמובן, אבל ידעת להגיד כן. לא הכרת אותנו, לא אחד. הכרת אותה, ומה שובך, כמו שדיברת קודם, הסכים להגיד כן, לנסות ולחוות, ואני חושבת שזה אחד הדברים הכי מדהימים באמת אצלך. אחד. היכולת, הפתיחות שלך, לפעמים לעצור, כמו מה ששיתפת עכשיו את כולם, ולהגיד, רגע, שנייה, האוטומט שלך היה להגיד, לא, לא מתאים לי, יש אילוצים, יש בנות, יש עניונים, אבל הסכמת. להישאר רגע ומה ולה... שנקרא להסתכל על זה מעוד נקודת מבט. ובעיניי זה מעורר השראה. ואני רוצה לשאול אותך עוד משהו, כי אנחנו עוד רגע כבר צריכות לסיים, וזה נראה כאילו הרגע התחלנו. מה פתאום? בחיי, בחיי. <laughs> אבל תקשיבי רגע. דיברת על המילה ריצוי, <laughs> והמון אנשים מסתובבים בעולם מאוד מרצים. מאוד מרצים, וכמו שאמרתי, שהרבה פעמים אנחנו חיים חיים של אחרים, אנחנו בסוף גם נכעס. או נכעס, או נהיה מאוד לא מסופקים, כי אנחנו לא קשובים לרצונות שלנו. ואני כן רוצה לשאול אותך, כמישהי מרצה שבאה משם, mm -hmm. איך אם אנשים מקשיבים לנו, איך את לומדת לא להיות כזאת? אין לי מושג איך לענות את זה, זה שלך. אני אתרווח רגע. וואו. Wow. איך אני לומדת לא להיות כזאת? איזו שאלה. כאילו, מה את אומרת לעצמך? או... או מה הדיאלוג הזה? כי ריצוי בא לידי ביטוי בכל דבר. נכון. אז איך את עושה את זה? עכשיו חברה מציעה לך משהו. ולא בא לך. ובאמת לא בא לך. זה, זה אוטומטית, זה קודם כל מעלה בי את ה... קודם כל אני, אני, אני מרגישה את ה... את המתח הזה בגוף שזה מייצר לי, שאני חי... חייבת לרצות אותה. אני חייבת, אני... זאת, זאת, זאת אומרת, האוטומט, האוטומט, זה הקיבוץ הזה, זה האי נוחות בגוף הזה? ממש. אני, okay. חייבת לה... אני חייבת להגיד לה כן. כאילו, אני, אני חייבת, מה זה חברה שלי? אני חייבת להגיד לה כן, זה כאילו, מה, תתבאס עליי? לא תאהב אותי? את okay. מיד במצוקה. אני מיד במצוקה. אוקיי. אני מיד במצוקה. הנה, עכשיו גם אני מזיעה בצ'כי ברמות. סליחה, חברים. אבל ממש, אני מרגישה את המצוקה הזאת, כאילו, הרגע הייתי, היא אמרה לי, תקשיבי אני חייבת מחר ל-X, ואני לא יכולה, ואני עוד, אני עכשיו עוד שנייה מתקשרת לבטל את מה שיש לי, כי אין מה לעשות, וזה בכל תחומי החיים. וזה... ואיך אני... איך... כן, ואיך, איך בכל זאת? כי את יודעת כמה אימהות מסתובבות בעולם הזה ואומרות לך, כל היום אני רק נותנת להם, אני עושה בשבילהם את זה ואת זה ואת זה, ואני כל הזמן, הנשמה אני מוציאה. והם אחר כך לא מעריכים, כי הרבה פעמים גם ריצוי, אחר כך באים משפטים כאלה. Mm -hmm. קוראים לזה קצת פולניות, mm -hmm. אבל את יודעת, לא אני ולא את, פחו, אנחנו קצת פחות בגנים <laughs> <עם> הפולנים, <laughs> טיפה. <laughs> <אם>, אבל זה מעבר למה שאני מתכוונת. זאת אומרת, זה משפטים שאחר כך אנחנו רואים, ואני המון פעמים אומרת להם עוד, אז אל תעשו. נכון. וראות, לא, זה לא, קחי למישהו מרצה את, ה, את הדבר לא. הזה שהוא יכול לסבול, זה לא פשוט לא. נכון, וגם הם יגידו, אבל מה זה, אבל אני, אני שם בשביל, אני, אני, הם רואים את זה כנתינה, אני שם בשביל, אני חבר טוב, אני בת טובה, אני אימא מדהימה, אני, אבל... אז איך את מצליחה בכל זאת, או איך באמת את מול הדבר הזה לומדת באמת להיות קשובה אלייך? ולצורך העניין אמרת כל כך נכון, אנשים ממציאים גם המון חוקים. אני חייב להיות חבר מאוד טוב, ומשתמשים בזה כדי שהם יוכלו, נכון. הם לא יודעים את זה, כדי שהם יוכלו להתכווץ ולעשות את מה שהם לא רוצים, ואחר כך אולי גם קצת לנטור טינה וכאלה, לפעמים יותר, לפעמים פחות. אז איך נפרדים מהמעגל קודם הזה? קודם כל, זה ממש עבודה יומיומית. זה עבודה ד, על, על בסיס דקות. כאילו, להיות בן אדם מרצה זה אומר שתמיד אני צריכה שהכל יהיה, כולם יהיו בסדר, בסדר לידי. שכולם ירגישו טוב, שהכל יהיה בסדר, שלא יהיה... אני, הרי אני ממציאה, אני יודעת כבר מה הבן אדם לידי מרגיש, ואני משליכה את זה על עצמי. זאת אומרת, אני יודעת ש... אוי, הוא אולי מרגיש לא בנוח כי אני לא אמרתי מה... אני כבר עשרת בראש, ואני... וזו עבודה על בסיס יומיומי. <laughs> יומי. של, של לעצור, לעצור, אני חווה משהו, אני עוצרת, ואני מס, אני מסתכלת רגע על הרצון שלי באמת. זה, זה באמת, זה באמת עבודה, שאני לא תמיד מצליחה לעשות, זה מאוד קשה. תודה לאל, גם אני <laughs> לא, אחרי הרבה מאוד שנים של עבודה. אני <laughs> לא תמיד <laughs> צריכה <laughs> לעשות, <laughs> אבל <laughs> כשאני <laughs> לומדת <laughs> לזהות את הנקודות האלה, אני פתאום מצליחה לשמוע את עצמי. אני מצליחה לשמוע את עצמי. מדהים. רגע, רגע את, את באמת רוצה? את, את באמת רוצה ללכת? או שכאילו, את עושה את זה כאילו נעים לך? ואם אני תופסת את עצמי, אז אני רגע נושמת, <laughs> ואז, אני, ואז יש לי את הבחירה. אם אני עושה את זה ממקום שאני באמת רוצה ללכת, כי החיים שלי, ו, וברור שאני באה איתה, זה בכלל שאלה, היא חברה שלי והיא אחותי, או שאני עושה את זה כדי שהיא לא תיכעס עליי אחרי זה? או שהיא לא תגיד, וואי, איזה חרא חבריי. מדהים. אז את אמרת, תקשיבי, מה היה אחד זה עבודה יומיומית, רגע ברגע, ואני כל כך מסכימה איתך. ואת אומרת, ואם אני ערנית או מודעת בזמן אמת למה שקורה לי, וזה תמיד, אני אגיד, מלווה, כמו שאמרתי, בתחושות הגוף ובמצוקה, ולפעמים ביובש בשפתיים. ברור מה שקורה עכשיו. מעניין, נכון. איפה הבאתי את זה פתאום? את אומרת, ואז שם כשאני כן זוכרת לעצור, ואת יודעת, ככל שאנחנו עוצרים, אנחנו נעצור עוד ועוד ועוד, יכול. ולהפך. את אומרת, ואז אני שואלת את עצמי, אני מסכימה לשאול שאלה שהיא יותר נוקבת, אם אני עושה את זה או רוצה לעשות את זה בגלל שאני באמת רוצה, או כי לא נעים לי. ואז שם, את אומרת, אני מכניסה את הבחירה הזאת. ואני מניחה שלפעמים תבחרי ככה, לפעמים תבחרי אחרת, אבל אז את כבר עושה את זה מתוך מקום חופשי. אגב, אם פתאום מתחבר לי עוד משהו, שעניין התוכנית בוקר, האינסטינקט להגיד לא, זה גם מתוך ריצוי. של מי? <laughs> <דבר לי>? <laughs> ש... <laughs> של הסביבה שלי, הסביבה הקרובה שלי. <laughs> <laughs> זאת אומרת, מה שאת אומרת, עכשיו עולה לך. כן? שהאוטומט שהלכת להגיד לא, היה יותר מתוך זה שאת החלטת שהם יהיו יותר מרוצים, שאת תגידי לא. כן. כן. איזה תובנה מדהימה. מדהימה. פתאום זה עלה לי, פתאום הבנתי את זה. אני רואה, כי אצלך כשאת מבינה דברים, העיניים שלך נהיות עם זמאות <laughs> והתרגשות, כן. הם לא יודעים, אני כן. כן, פתאום הבנתי את זה. נכון. אז כן, ואז, הנה, ואז עצרתי. ונכון שהייתה שם עבודה. והיו שם הרבה שאלות ששאלתי את עצמי, אבל זה עשה, זה עשה את השינוי. איזה גאוניות, כי mm -hmm. את אומרת, תוך כדי זה הבנת שהדוגמה שעליה דיברנו היא דוגמה מובהקת. נכון. למה שעכשיו דיברנו. חד עליו. משמעית, כי אם לא, היה שום, אם לא היה את אפקט הריצוי, ולא היה שום בן אדם בעולם, לצורך העניין <laughs> מסביבי, אז בכלל הייתי חושבת פעמיים. פתאום אני מבינה את זה. היא אומרת, ברור שכן. מדהים. לירן קוהנר, אין לנו ברירה אלא לסיים. אני לא מאמינה את זה, אבל כל כך חייבת. למרות שבעיניי רק התחלנו. אבל אני כל כך מקווה שעוד נמשיך. אני אזמין אותך בטוח, בטוח, בטוח. אני רוצה גם להגיד לך המון בהצלחה בתוכנית. אני יודעת שאת עוד תעשי כל כך הרבה דברים, כמו שאמרתי. תודה. ויש לי זכות ענקית. ולא מובנת מאליו ללוות אותך בדרך שלך. תודה לך על האישה המדהימה שאת. תודה על כל מה שאת נותנת לעולם. אין, אין, אין. אין. חיים שלי. אז תודה גם לכם. תודה שהקשבתי... ואם אהבתם, תזכרו להעביר את זה הלאה, כי זה מה שאמרו לי להגיד. אני לא כל כך טובה בדברים האלה. תודה שהקשבתם לנו, איזה כיף.